אנחנו ממשיכים בסדרה הקצרה שלנו על מגילת העצמאות. עכשיו בואו נדבר על הטענה, האם המסמך הזה נכתב בחופזה או לא, ועל ידי אנשים מנוסים או לא. גם כאן מדובר בחרטוט גמור. הכרזת העצמאות היא מסמך שהתעסקו בכתיבה שלו אנשים סופר מקצועיים, חלקם מהמובילים והמשמעותיים ביותר בישראל ואפילו בעולם. הכתיבה הראשונה, הידועה של המסמך, הייתה בינואר 48. אני מזכיר לכם, הכרזת העצמאות הייתה ב-14 במאי 48. הראשון שהתעסק בכתיבה היה לאו כהן, שהיה המזכיר המדיני של הנהלת הסוכנות ודוקטור למשפטים עם התמחות במשפט חוקתי ועם ניסיון בכתיבת חוקות, כולל מעורבות אישית שלו כמה שנים לפני כן בכתיבת החוקה של אירלנד. לא יודע כמה חוקות רוטמן כתב. אחרי הטיוטה של כהן, הייתה טיוטה נוספת של זלמן שזר, שהוא נסע, הוא דיבר עליה במסגרת נאום ב-12 באפריל 48, וכמובן גם הוא גיבש אותה עם צוות משלו. אחרי שזר, היה לנו את פרופסור לאוטרפכט, פרופסור למשפט בינלאומי שנחשב בזמנו לאחד המומחים הגדולים בעולם במשפט בינלאומי ובמשפט חוקתי. גם הוא כתב עם הצוות שלו חוקה, את טיוטה סליחה, והעביר אותה למשה שרת. את הטיוטה של לאוטרפכט שרת העביר ליעקב רובינזון, עוד משפטן בינלאומי בכיר ומנוסה. אז אחרי לאו כהן ואחרי לאוטרפכט התחיל לעבוד על עוד מסמך צוות במחלקה המשפטית של הסוכנות, שנוהלה בזמנו על ידי פנחס רוזן, שגם הוא היה עורך דין בכיר ומנוסה. אז הצוות במחלקה הזו מנה שלושה עורכי דין, מרדכי ברעם, שהוא באמת היה צעיר, אורי ידין וצבי בקר. ידין היה אחרי כמה שנים כבר פרופסור מפורסם למשפטים, והוא זה פרט טריוויה שהנחה את הדוקטורט של פרופסור דניאל פרידמן, ובקר היה שופט מחוזי ומשנה ליועץ המשפטי. אחרי כמה טיוטות שהצוות הזה עשה, ואחרי שהם התבססו על מגילת זכויות האדם האנגלית, ועל הכרזת העצמאות האמריקאית ועל עוד כל מיני מסמכים, ואחרי שהם קיבלו פידבקים מפנחס רוזן ומצבי ברנזון וממשה זילברג, עוד שני בכירים מאוד במשפט ששניהם אחר כך הפכו להיות שופטי עליון, המסמך הזה עבר לוועדה של חמישה חברים במנהלת העם. מנהלת העם, למי שלא מכיר, זה היה הגוף שניהל את המדינה בתקופה שלפני הכרזת העצמאות וקום המדינה, סוג של ממשלה זמנית כזאת. הוועדה במנהלת העם הגישה את המסמך אחרי שהיא עבדה עליו למנהלת העם. מנהלת העם קיימה עוד ארבעה דיונים על הנוסחים. אחרי ארבעה דיונים האלה, בן גוריון הקים עוד ועדה, לקח את המסמך ועבד עם הוועדה שהוא הקים, והגרסאות השונות והמידע שהיה לו, ויצר גרסה חדשה. הגרסה החדשה הזו עברה עוד ארבע פגישות במועצת העם, ורק אחרי כל זה הצביעו וחתמו עליה. נכון שכל זה קרה בסד זמנים יחסית לחוץ, כי המנדט הבריטי היה לקראת סיום, מה לעשות, והיו צריכים להכריז על הקמת מדינה לפני שהבריטים עוזבים. ונכון שזה קרה במקביל ללחימה עם הערבים שהתחילה, אני מזכיר לכם, כבר ב-47. אבל להגיד שזה נכתב בחופזה או על ידי אנשים לא מוכשרים או לא מנוסים, רוטמן, כמה חוקות אתה כתבת? איזה פרופסורה יש לך? זה שקר גס. בפרק הבא נדבר על הטענה האחרונה בסדרת השקרים הזו, והיא שהמסמך הזה אף פעם לא היה מסמך בעל תוקף משפטי או מעמד חוקתי כלשהו.